היי. היי. מה נמצא? אני תוכל. זה בשביל... הפסיכולוגית שלי בגיעה המליצה לי על תוכנית אמיתים. הרגשתי שזה מאוד מתאים לי, זאת אומרת, הייתי באותה תקופה, הייתי בת 20, הייתי שנה אחרי האשפוז שלי, וזו הייתה תקופה נורא קשה ונורא מבלבלת, והייתי צריכה כל מקור אנרגיה אפשרי שאני יכולה להשיג. ואני חושבת שבלי תוכנית אמיתים, הייתי איפשהו באפלה. כי אני בן אדם ככה נורא שרוצה שתמיד הכל יהיה בסדר והכל יצא בסדר, ואם סיטואציה חברתית מתפקששת לי זה אסון. אבל תוכנית הביאה אותי קודם כל לידי זה ששפשפתי את כל המיומנויות האלה, וגם לזה שהבנתי שמתפקשש לא אסון, כאילו לא קרה שום דבר. אני אגיד לך מה התוכנית אמיתים ממש נתנה לי, זה העניין שכאילו יש אחר לך ביקורת, וואלה, אנשים דואגים לך. וברגע שאתה נמצא במחלה, תמיד אתה מפחד ליפול. וברגע שאתה נמצא בסביבה מוגנת, אז כיף לך, אתה מרגיש, וואלה, גם אם אני אפול, ירימו אותי. מה זה לא מביא לי ארגזים? בוא'נה, תגיד לו עכשיו, אם הוא לא בא ומביא לי את הארגזים האלה, חבל לו על הזמן. תן לו חותמת אדומה, עכשיו אם לא אני בא לסניף. פתאום אתה מגלה כישרונות שלך ואמיתים, אז רע בזה הרבה. אני לא יודע, בלי תוכנית אמיתים, אני לא יודע אם הייתי פונה סתם למתנ"ס ללמוד משהו. וזה כיף לעשות משהו שאתה אוהב, זה מין חממה כזאת. הם פורסים רשת ביטחון. אתה מבין? אז אתה מרגיש שמישהו באמת דואג לך, ובאמת מכל הלב, וזה מה שנותן את ההרגשה, זה הרגשה ביתית כזאת. פתאום אתה מגלה שהרבה מהאוכלוסייה חולים, אז זה כזה... כאילו, אז פתאום אתה יכול לדבר על המחלה, פתאום אתה יכול לזה, פעם כאילו מבחינתי המחלה זה היה דבר שחור, שאסור להראות אותו, ולא יודע מה, והיום אני רואה את עצמי כאילו שאני אומר, רגע, אני לא אשם בזה, כאילו, זה דבר שכמו חולה סוכרת או כל מיני דברים. זה לא שפעת, כאילו, זה פה, זה הולך להישאר פה, זה לא הולך לשום מקום, וככל שאני אטמיע את העובדה הזו, אני אתמודד עם המחלה יותר טוב. כי היא לא הולכת לשום מקום. היא פה, ועדיף, אפשר להיות או אויב שלה או ידיד שלה. עדיף להתיידד איתה, עדיף לצחוק איתה, עדיף לבלות איתה, עדיף לקחת אותה ללימודים, עדיף הכל, יחד איתה ולא נגדה. יש לי הרבה אש, הרבה ביטחון, הרבה דברים שצצו בעקבות אמיתים. זה שאני מתמידה, זה שאני מגיעה בזמן לעבודה שלי. אנחנו נפגשים כמעט כל שבועיים עם החבר'ה, יש לי חבר'ה מאמיתים. עשינו טיולים ביחד בקיץ 3 חודשים, פעם בשבועיים, ואני השתתפתי בטיולים, וזה היה לקיסריה ולזיכרון יעקב. הרבה דברים, ממש, תוכנית אמיתים, אני חושבת שהיא יכולה להוציא הרבה אנשים מדיכאון. היה אחד בקבוצה שלנו שדיבר על דיכאון, דיפרסיה, ואנשים ממש נכנסו לדיכאון ממנו, ועכשיו הוא מאושר ושמח, והוא נותן לנו כוח, וממש השתנה פליין. תשקיע אותי עכשיו נשמה. לאמיתים היה חלק גדול מאוד בזה שנכנסתי למסלול הנכון, יצאתי מהבלבול, יצאתי מההיסטריה, והצלחתי לסדר את הראש שלי. 3 ימים מתוך השבוע אני הולכת לעבודה, שאני עובדת בחנות חיות. אני עובדת גם בחנות, מטפלת בחיות, מנקת החנות, מסדרת סחורה, וגם במוקד טלמרקטינג של החנות. בשאר הימים אני לומדת מדעי החברה והרוח באוניברסיטה הפתוחה. בימים אחרים אני לומדת ריפוי באמנות בבית ציוני אמריקה. בימים אחרים אני מתנדבת בארגון בשם מלאם, שהוא מתמודדים למען מתמודדים.
מנסה איכשהו לחיות, למרות כל הקשיים. הגוף שלה ייקח מה שיקח, ייתן מה שייתן, גאולה, גאולה. אני יצאתי מזה לגמרי, אני מאושרת, אני מרגישה שאני יותר מאושרת מבן אדם נורמלי. באמת. על מה אתה חולם? משפחה, ילדים, ולחזור להייטק. או להייטק או לטיפול בילדים שאני נורא אוהב. להתחתן עם מאיר, אם הוא רק יבין את הרמז לדעת, ואנחנו נעשה מלא סכיזופרנים קטנים ונגדל מלא חתולים סכיזופרנים, ויהיה לנו בית סכיזופרנים, גדר סכיזופרנית ועבודה סכיזופרנית. הברית בינינו אחותי, אהובתי, יפה שלי, אישה שלי. מה בעודן הזה? משהו קטן שצריך לעשות לפני זה, כזה, אתה יודע, עגול כזה, עם יעלון פה באמצע כזה, שאני אבוא לעבודה ונגיד הנה, וזה, תכינו את הצ'קים, אתם יודעים, משהו? ייקח מה שיקח, ייתן מה שייתן, גאולה, גאולה. תגידי, מתי יש אוטובוס אחרון? מה זה? השקיע אותי עכשיו נשמה. פתחו לי בנומרולוגיה, והיה כתוב שהייתי בירידה מאוד גדולה בחיים, ועכשיו אני בעלייה מאוד גדולה. העלייה הזאת זה הרבה בעקבות אמיתים.